יהיה הכל נחת רוח לפניו יתברך, ונעשה נחת רוח ליוצרנו, אמן, כן יהיה רצון. ברשות רבותיי האהובים, היקרים וחביבים, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, סוב השמחות, ברכה, שמחה, ישועה ונחת, אמן, כן יהיה רצון. בהמשך לשיעורים הקודמים ניתן תקציר, ומשם נוכל לטפס את מעלה ההר כמה שנצליח בדעת השם, ברצות השם יתברך. הזכרנו שיש חלקים בתורה שבשביל לזכות להגיע להתבוננות ולעומק בהם צריך עשירות גדולה מאוד. הזכרנו והסברנו שיש שתי מסלולים, נקרא לזה ככה, באופן שהכי קל להכיל. יש שתי סוגים ושתי מקורות של השפעה. יש סוג ומקור של השפעה מאוד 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 גדולה ורחבה. יש סוג מה שאנחנו מכירים הרגיל, שהוא מצומצם יותר. הבאנו דוגמה לכך מבריאת העולם, שבעשר דורות הראשונים של העולם, מהאדם הראשון, אז הזכרנו כמו בריאת העולם, העשרה דורות הראשונים, שהיה השפעה מאדם עד נוח, השפעה מבחינת אריך. איפה זה בא לידי ביטוי? השפעה בלי גבול. כמה חיים? 900 שנה, 700 שנה, 1,000 שנים. שם אמרו אדם להבל דמה. למה אדם חי 1,000 שנה? הוא תרם 70 שנה לדוד המלך. 930. 930 זה לא קצת, זה הרבה זמן, זה הרבה מאוד זמן. זה ממש הרבה זמן. וגם סוג ההשפעה של החוכמה שהייתה להם, הגבורה, זה לא הרחבנו בעבר. ולמשל דוגמה, במדרש יש מסע ומתן פולמוס שלם על מהלך התגוששות שהיה בין תינוק שרק נולד, שאמא שלו שולחת אותו להביא את חבל, להביא מספריים לגזור את חבל הטבור. בדרך פגש אותו שד, התחיל להילחם איתו, והוא מפרק את השד. זה לא נתפס בכלל, זה לא בר תפיסה. זה הרבה מעבר לכל דמיון ומחשבה ותפיסה. אבל אחר כך, אחרי המבול למשל, השתנה משהו. והיו ימיו 120 שנה. 120 זה הרבה, אבל נזכה 120 תמימות. עדיין שים 120 לעד 1,000 שנה, 900 שנה, זה ממדים אחרים. אז במה זה תלוי? ואם שם הכנסנו שיש גם בעולם שתי סוגים של השפעות. יש השפעה של רוב העולם, שחיים ועובדים, ועובדים קשה, מתאמצים לגמור את החודש, קצת יותר, קצת פחות, אבל זה עדיין במקום של צמצום. אבל יש מקור של השפעה שהוא בלי גבול, הוא בשפע מעל טעם ודעת, בכמות מעל טעם ודעת, ובאיכות בלי גבול. ואז הרב הזכיר, שכל מי שייסד וחיבר דרך בתורה הקדושה והנחיל אותה מורשה לעם ישראל בנאמנות גדולה, זה בא לידי ביטוי אצלו בכמה מישורים, ואחד מהם בעשירות מופלגה מאותו סוג של עושר שאין לו גבול. למשל דוגמה, תודה רבה, משה רבנו. משה רבנו עליו השלום, שהוא יחיד במינו. וראית בכל ההזדמנויות והזמנים והסוגים שכולם מסביב רדפו אחרי עושר, והיה אפשרות לעשות כסף, לא עניין אותו. ליבו לא היה שם. באים לצאת ממצרים ושאל האישה משכנתה וכו'. איפה הוא? עסוק מארונו של יוסף, עם הגופות הקדושות של שאר השבטים הקדושים.
שלב מאוחר יותר, מתקדם יותר, הגיעו לים סוף, ביזת הים, כולם שם מתחילים לשפוך, העם מסקים, איפה משה? עסוק בעניינים שלו. תאסוף, מה? כל בסדר. סובה מבפנים. למה סובה מבפנים? כי הוא מבין שברוך השם הוא מחובר לבחינה עליונה יותר, שלא צריכה לזה. לא צריכה לזה. היא לא שם. וכן רבי, רבי יהודה הנשיא, היה לו ראש שלא נתפס. מאיפה? מאנטונינוס. אנטונינוס מלך רומי, שלט על העולם. וכל מה שהיה, היה שלח לרבי. זה לא כמות שנתפסות בשכל. יוסף הצדיק בשעתו, שהוא בנה וייסד ושכלל דרך שלא מתחרה לאף משמעות. ומה זה נתן? זה נתן כוח להיות דבר המעמיד לדורות. אתם מבינים שיוסף הצדיק כבש את התאווה שלו 12 שנים, במלחמת חורמה, ועוד שנה בבית פוטיפר זה 13 שנים, ובזכות זה אף יהודי לדורות לא נפל במצרים בענייני קדושה. 12 שבטים, 12 דורות, הוא עצמו נשמה כוללת, ייחוד הכולל של הכל. איפה הדברים עומדים? מי שקולט את זה עכשיו, הוא יהיה שמח מאוד. מי שמבין את זה, הוא יבין כדבר מאוד מאוד עמוק. מאוד מאוד חזק. שבכל דור יש מי שזוכה להתחבר לבחינה הזאת, ויש מי שבבחינה אחרת. היום נלמד מי יעזור לנו ויגרום לנו להתחבר לבחינה העליונה שהגדרנו תאריך. אתם זוכרים לפני חודש התחלנו את העניין הזה? אז גם יש השפעות שהן מבחינת תאריך, ויש מבחינת זעיר אנפין, שהכל בקטן. ואז למדנו בשיעור הקודם, לפני שבועיים, שבוע שעבר היינו בנסיעה, אבל לפני שבועיים, שלבוא לבחינה של השיעורות הזאת, הוא הידי בחינה התיקונה העתיק. רגע, לפני כן נסגור את הנקודה הראשונה, כמו משה רבנו ורבי וכן הרב אשי, חותם השס בבלי. וכמוהם צדיקים רבים, שמיו בעלי שיעור קומה יוצא דופן, ויהיה להם עניין בהשפעה גדולה על העולם, המשמעות של ההשפעה הייתה באה לידי ביטוי בכמה מישורים, בכמה אפיקים, אחד מהם, שיהיה להם עשירות מופלגה. זה לא בשפה שלנו, תגיד, מהאלף אז מיליון. זה בקנה מידה מעל טעם ודעת. ולבוא לעשירות הזאת, על ידי בחינת תיקוני העתיק, אז הסברנו שבה בחינות העליונות, הסדר ההשתלשלות וסדר הפרספים העליונים, גם איך שהסברנו גם בנגיעה קלה מקודם, יש י' ג' תיקוני דקנה, שהם זקן, זקן, להיות זקן, שדרכם ממשיכים הרבה הרבה שפע לעולם, מבחינת הכתר. דיברנו על זה כבר שיעורים קודמים, אז לא אכפול את זה עוד פעם. שזה סוד של אריכות ימים, ובחינת זה כן, זה סוד של י' ג' תיקוני עתיק, כי צריך ארוכות ימים, כדי שהימים ירוקים מבחינת כלי לקבל בתוכו את השירות המופלגה של ההתבוננות, ואז הסברנו שיעור קודם שיש ימים ארוכים ויש ימים קצרים. אתם זוכרים את הנושא הזה? אז בואו נחזור עליו בנקודה קטנה. מה זה ימים ארוכים, מה זה ימים קצרים? כל הימים עם 24 שעות, אז איפה השתנה היום? בוא ניקח דוגמה מהדור האחרון, אבא עליו השלום, הרב יורם, זכות להגן עלינו. הוא לכאורה לא חי הרבה שנים. 58 שנה זה לא הרבה. אבל מה שעשו 58 שנים, אנשים עשו ב-600 שנים. לא הספיקו ב-600, הספיק ב-50 שנה. נקרא יום ארוך. יש אחד שהיום שלו, משהו מספיק ביום, אחר מספיק בחודשיים.
פעם ראיתי, לפני הרבה שנים, שקצת התחלתי את העיסוק בעניינים האלו, לימודים של סביב הסוגיות האלו, והשם שלח לי דבר להבין את זה טוב. היה איזושהי מערכת מאוד מאוד גדולה, עסק מאוד מאוד גדול, שעבר איזשהו משבר מאוד קשה והיה ממש בשלמים של קריסה. ומערכת שמאוד הצליחה הרבה שנים, והיה ממש בשבר מאוד מאוד גדול. ואז השם שלח להם סייעת ישמעיה, אדם מאוד מאוד יקר, אמר להם, אני לא יכול לבוא לנהל את המקום 6 ימים בשבוע, גם לא 5, אני יכול לתת לכם 4 שעות בשבוע, חצי בוקר. היה בה מ8 עד 12 גוזמה, גוזמה לא יודע אם מגיע ל1 בצהריים, ומה שהוא הספיק ב3-4 חודשים, אנשים לפניו להספיקו ב20 שנה. ואצלו, אצל אותו אדם, עקבתי אחרי מה שהוא עשה שם, וראיתי שכל 10 דקות, 15 שלו, מקביל ל4, 5, 6, 7 שעות בקל של מנהל אחר. מאוד ברור, מאוד חד, מאוד מתומצת, מאוד ממוקד, נוגע בום טרח. אבל כל דקה שלו ראיתה מחושבת. בהזדמנות אחרת יצא לי בעוד סיטואציה לפגוש את זה. דברים שאחרים גם חצי שנה לא הצליחו לסכם. ישבתי עם אדם מסוים תוך חצי שעה, הוא בנה תוכנית שלמה שחצי שנה אחרים לא הספיקו, בחצי שעה הספיק ללמוד, לזכור, לאפיין ולכתוב. חצי שעה. אז ראית שיש מי ששייך לפה ויש מי ששייך לפה. אז עכשיו נותר לנו להבין מי יגרום לעזור לנו להשתדרג. רוצים להשתדרג או להישאר ככה? מה אתם אומרים? אם נוח לכם להישאר ככה, מצוין. זה גם טוב. יש גלות ויש גאולה. צריך לבחור מה רוצים. אתם מבינים שהאושר לא מתחיל בלוטו. אז יצר בנקודה הפנימית באנו להבין עכשיו סוד עצום. אז יש ימים ארוכים, אז מה זה ימים ארוכים? זה לא שיום פתאום נהיה 70 שנה, לא. יום ארוך הכוונה, יום שמספיקים בו המון המון. ויש יום קצר, איפה הוא? אז יום ארוך, הוא יתחיל בעבודת השם של האדם. ולא רק יום ארוך, כל יום ימי חייו של האדם, צריך לזכור, היום מתחיל בעבודת השם. אז יש אחד שעבודת השם שלו התחילה ב3 בבוקר. קם, מטל ידיים, מתרגל, התפנה, התלבש, הסתדר, מקווה, בוקות השחר, תיקון חצות, הקדמות, כמה לימודים. תפילה בנס, עוד איזה שעה עם תפילין, יצא למלאכתו, קצת נושא בועל עם האישה, עם הילדים שיחלו. שום קצת פרנסה, חוזר הביתה, מנחה, בית כנסת, ערבית. היום שלו התחיל? 3 בבוקר. לא כי הוא קם ב3 בבוקר, כי עבודת השם שלו התחילה ב3 בבוקר. אז גם הפרנסה שאחר כך זה חלק מעבודת השם שלו. אז המנחה והערבית זה חלק מעבודת השם שלו. אז השעה, שעתיים בערב מהאישה, זה חלק מעבודת השם שלו. סוגר יום 18, 19, 20 שעות, זה 20 שעות של קודש. ויש אחד שהוא קם ישר לעבודה, כי היה מאוחר. אבל ב5 היה מנחה. אז הוא הגיע למנחה, אז זה גם טוב. אז מתי היום שלו התחיל? שעה 5 במנחה. מה עם ה-15, 16 שעות לפני? אוויר. זה נקרא יום קצר. אז עכשיו ראיתם מבט נוסף שלא ראינו פעם שעברה. אז איפה היום ארוך מתחיל? בעבודת השם. איפה היום הקצר? בעבודת השם. ומי יגרום להשפעות? נראה מיד. אבל לבוא לשירות הזאת הוא על ידי בחינת תיקוני עתיק, בחינת אריכות ימים, בחינת זקן, כי צריך אריכות ימים
כדי שהם יהיו ימים ארוכים מבחינת כלי. צריך כלי להחזיק בתוכו את העשירות, לא כל אחד יש לו כלים. ותחליט העשירות למה? אז יש לו עכשיו 200 מיליארד דולר, אז מה זה נותן לו? כוח התבוננות בעמקיה של התורה הקדושה. כי יש שבילים נדירים שבלי התבוננות עמוקה עמוקה אי אפשר להגיע אליהם. בדרך להגיע לעומק זה רק דרך זה. זה מה שאמרנו לפני בשיעור הקודם, שאמרנו שאין שתי שפיים יונקים מגומה אחת, זולת שורש החוכמה ושורש העושר. אתם זוכרים את זה? מאיפה? גבורה דעתי, כי אתם זוכרים, דיברנו על זה. ששם שורש החוכמה, ואותה נקודה בדיוק זה גם שורש העושר. אז אי אפשר להשיג החוכמה בשלמות בלי השורש של העושר. לכן שבע המידות כולן יקימו ברבי ובניו. הנוי והכוח והגבורה והחוכמה והעושר. חוכמה ועושר תמיד הולכים יחד. גמרא אומרת שם כתובות, הזכרתי את זה לפני חודש, רבי מכבד העשירים. למה רבי מכבד העשירים? כי יש לו כסף? לא. לא כי יש לו כסף, כי יש לו שורש גבוה. בשביל השורש הגבוה שלו. יש אדם שיש לו הרבה כסף, אבל השורש שלו נמוך. אבל זה פצצת זמן. מצד שני, מי שהשורש שלו גבוה, גם אם לעת הטען לו, מהר מאוד יהיה לו, כי הוא שמה. זה גם בר קיימה, הוא בר תפיסה, ובואו נראה את זה. כי צריך ארוכות ימים, כדי שהימים יהיו ארוכים מבחינת כלי, לקבל בתוכו את העשירות של ההתבוננות. וארוכות ימים הם שצריך להאריך ולהגדיל את ימיו. איך מאריכים את הימים? איך מגדילים את הימים? יש לנו רק 24 שעות. אריכות ימים, היינו שצריך להאריך ולהגדיל ימיו, איך? כי כל יום ויום לזכות, לנצל יותר את הזמן, וכל יום ויום לעבוד את השם. אי אפשר להגדיל את היום יותר מ-24 שעות, אבל כן אפשר לנצל את הזמן שבו, יותר ממה שהרגיל קודם לכם. אדם שיעסק בתורה כשעתיים ושלוש, פתאום יום זוכר לנצל את היום 4 שעות, והגדיל את היום. הוא זכר לחטוף עוד שעה, הוא הגדיל את היום. עוד 5 שעות, הוא הגדיל את היום. עוד 15 שעות, הוא הגדיל את היום. גם תזכרו שכסף לא יצא עם האדם העולם. גם מה שיהיה לו בעולם, איזה מספר שלו יהיה לו. יום אחד הוא זה וזה וזה נגמר. זה עוד מקור לבעיה אולי, אפילו למריבה, לקונדלין גבר. תראו תוספות שם בבטרה למדלת. או 4. אבל תורה, קדושה, מצוות, חסדים, מעשים טובים, יצאים איתו, הולכים לפניו. אני שואל לעצמי, כמה אנשים ישבו איתנו כאן בחודש אב, בחודש אלול, בחודש תשרי, כאן בבית מדרש ישבו איתנו. ועכשיו הם כבר לא כאן. לא כי הם לא רוצים, כי הם כבר בעולם שכולו טוב. מישהו תכנן את המלחמה הזאת? אתם יודעים כמה מאות יקרים, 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 כבר לא איתנו. שהם מאוד רוצים להיות איתנו, והם מאוד צעירים היו אפילו. תחילת החיים שלהם. מצד שני, יש כאלה שאפילו פגע בהם האש, או שהם מציל אותם, או שהם בחר להציל אותם. מישהו יכול לקבוע את שיעור זמן החיים שלו? לא. אבל אנחנו יכולים לקבוע איך לנצל אותה. אנחנו יכולים לקבוע איך לעמוד אותו, איך לתכנן אותו. אנחנו יכולים לקבוע סדרי עדיפויות. כי כל יום ויום ממקום שמתחיל אצל כל אחד, כמה ממתי שמתחיל עבודת השם שלו, משם מתחיל היום. לכן יהודי שקם שם מהמיטה לעבודה. אתה מבין שזה שעות מתות. בוא נדבר בצרה של העולם.
שעות שהוא עובד ולא מדווחות למעביד, אין כסף עליהם. אתה יודע מה זה עבד לשם שמיים? אבל זה שעות מתות. איפה מתחיל היום שלו? בעבודת השם שלו. כן, עם התפילה צולעת, הכל צולע. כי כל יום במקום שמתחיל אצל כל אחד, מאיפה שמתחיל לפי עניינו, שמפנה את עצמו לעבודת השם, בהתחלה הוא קצר. מה זה קצר? קשה יותר, כבד יותר, עוד חדום, עוד נכנס לברין, המערכת עוד לא רצה, הגלגלים עוד לא. אתה יודע, שמניעים אותו בבוקר, לא בריא ישר את גז. חצי דקה, דקה, תן המנוע התחמם, קצת. היום פחות מצוי, שהיינו צעירים מזוכה היה צ'וק, היום כבר לא מכיר את המילה הזאת בכלל. מדלת הזה, המניע אותה כמו מניע מיליקופטר. צריך איזה 5 דקות דחנה, עד שכל השכונה מתעצבנת בוודאי, כולם קמו ואז אפשר לנסוע. גם מותירים איזה ענן מאחורה, אי אפשר להתבלבל שהוא זז, שהוא יצא. אתם זוכרים, היה מושך כמו הליקופטר של צהל, ככה, מושך אותו לאט לאט, לצ'וק. עד שהיה מגיע ל... אתה חושב עוד רגע הוא ממריא, בסוף. רק נסע, יאללה, שקט. אז מה הוא עשה? בהתחלה קצר, יום עד שמתחמם, אחר כך נהיה יום ארוך. ככה בהתחלה, מתחיל קצת, רק ברכות השחר, רק תיקון חצות. זה פתח אליהו. גם הפרקים של משנה, עוד איזה דף, עוד איזה, עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו, עוד משהו. לאט לאט הוא מרחיב. זה בחינה של אוצר. איך האוצר בנוי? רחב מלמטה, צר מלמעלה. גמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא ברא את האישה כמו אוצר. שהאוצר הוא רחב מלמטה, יש לו המון המון כוח אגירה למטה, וצר מלמעלה. אם הוא יהפוך, אז הדפנות יבקעו, לא יעמדו בעומס. אבל רוב העומס למטה, הוא תפוס, ואז ככה עולה ונהיה צר למעלה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא, אותו דבר גם את האישה. אז את האישה הוא ברא ככה כדי שיהיה לה כוח בכלים לשאת את הוולד. אבל לא רק זה. הרבה מעבר לזה, יש נקודות יקרות מאוד כאן. ועל כן היום בתחילתו הוא קצר מחמת הכובד והקושי, בהתחלה קשה להתפלל, מתחיל לצייר מה הוא צריך לעשות היום, שלב ועוד שלב, נדבך ועוד נדבך, ועל כן בתחילת היום הוא קצר מחמת הכובד והקושי, עושה את העבודה שלו לאט יותר, כבד יותר, שמניע את הגלגלים שלו, אבל אחר כך קיצר, התחיל מעט מעט, ואחר כך מתרחב והולך בעבודת, הוא מתחיל לעשות הרבה, להספיק הרבה. לכן אומר רבה השם טוב, צבאות הריבש, שמי שזוכה לקום בחצות, כוונה גם אחרי חצות, לפני עמוד השחר, לימוד הלילה בכלל, יותר מכל לימוד אחר, העיקר הגדול בו, זה ללמוד הרבה הרבה נושאים, לא נושא אחד. בלילה זה עיקר, העבודה שלו זה גרסה. ביום העבודה זה עומק כמה שאפשר. אבל בלילה העבודה זה הרבה הרבה גרסה. כשאדם זוכה לגרוס הרבה בתורה, לפרט בלילה, הוא זוכה למתנה גדולה מאוד. זוכה למתנה מאוד מאוד יפה. זאת ועוד, ייקח הרבה נושאים. כמו 15 דקות, יאללה עוד דבר, עוד דבר. ולהתחיל מלמטה למעלה. אם זה חצות, מתחילים תיקון חצות, ברכות, אחרי חצות, שני חצות אסור ברכות. ואז הקדמות, אפשר 10, 15, 20 פרקי תהילים, אם זה שבועי, יומי שבועי, יומי חודשי או קצת יותר, אז פרק 2 תנ"ך, רץ יאללה, משנה, חי פרקים, פרק 1 בלימוד, אחר כך למשל מדרש, זה יצירה, עולה 2-3 דפים גמרא בבלי, קצת ירושלמי, קצת שולחן ערוך, יותר ברכי תור בית יוסף שולחן ערוך, 3-4 פרקי רמב"ם, 2-3 אפילו גם טוב, דף 2 בריף, שעות קומה, זוהר הקדוש, כתבים, עוד קומה, ליקוטי מוהר"ן, תניא, שעה ספרי חסידות,
אבל ככה זה אמור להיות הסדר. ואז הוא מתחיל. הברכה משתלחת. גם הזכרנו שבחצות, התפילות של האדם שהתפלל, הם על כלל ישראל ועל השכינה ועל הגלות. אבל בעמוד השחר, זה זמן של את רצון על הבקשות פרטיות שלו. אישה, ילדים, פרנסה, זיווג של הבן הזה, הבת הזו, עניין הזה. זה זמן, תמיד לפרס יחד לפני השם זה טוב, אבל אז יותר טוב. מסוגל מאוד. הבאנו בחלב הארץ במקום אחר, גם ראשית השנה הבאנו משם רבנו בעל כף החיים, או בכוח חיים ספר תעקוף פא' א', שעל דברי הגמרא בעבודה זרה ג', שהלילה נחלק לג' חלקים, והיום ג' חלקים. ושם הסברנו איך הסדר למעלה בלילה ואיך הסדר ביום. אז מבואר שקדוש ברוך הוא שט בכל לילה בחי 1,000 עולמות. 18,000 עולמות הוא שט בכל לילה. ובסוף הלילה בעולם הזה. לכן, בגלל שהוא סוף הלילה בעולם הזה, נקבע לזמן של עת רצון. עת רצון גדול. ולכן כדאי לאדם לחשב את זה. גם הוא לא זוכר כל יום, אפילו פעם בשבוע זה גם טוב. אחר כך יגיע כל יום לקום קצת יותר מקודם מהתפילה. מספיק להתכונן, להתארגן, לעמוד לתפילה מתוך איזה לימוד תורה, איזה משהו. לכן נעזר דרך ועוד ועוד. ואם פה התחיל לראות איך השם פתח לו 1,000 שערים. וזה נקרא אריכות ימים. זה דברים שמאריכים את הימים, אז אם כן, מה זה מאריך את הימים? זה לא רק מ-60 ל-80 ל-90 ל-100, זה בוודאי. כי תורה בוודאי מאריכה ימיו של אדם. אלא את התוכן של הימים. וזה דברים שגורמים לשדרג את האדם. לכן כשביום השני מתרחב והולך בתוספת קדושה יתרה, אז אם אתמול הספקתי 10 דברים, היום אני אספיק לפחות 11, 12 דברים, ויותר מזה. זה בחינת ערכות ימים שהידי זה זוכים לעשירות, ולידי העשירות זוכים להתבוננות גדולה בתורה הקדושה. ואברהם שזכה לבחינת זקן, אברהם זקן בא בימים. מה זה זקן? מבחינת ערכות ימים, הידי זה זכה לעשירות. מבחינת אברהם זקן בא בימים, אדוני בירך את אברהם בכל. וקשה, מה זה כפל הלשון זקן? זקן, מה זה? זקן ובא בימים. למה הכפל של הלשון? אז הסברנו את זה פעם שעברה משם הזוהר הקדוש. שבזוהר הקדוש מסביר שכל הימים שלה יהיו שלמים. שעיקר המדד של יהודי בעולם, אחרי 120 שנה שהוא בא לפני השם, מה הימים שהוא מביא איתו? הסברנו שיש בקבלה מבואר שיש פרצוף הימים, יש פרצוף הזמנים. מה זה? כמו שכל חג נתקן תיקון מסוים בעולם, נגיד פסח תכף, תיקון מידת החסד. לכן תראה, כל העולם עוסק בפסח בחסד, כמעט זה פסחה. גם אנשים הכי חילונים עוסקים בזה. לכאורה איך? למה? כי תיקון של העולם נתקן את ידי החסד. בפסח. בראש השנה כיפור סוכות, תיקון מידת הגבורה העליונה. שבועות תיקון מידת התפארת. עכשיו פורים מגיע, תיקון מידת הנצח, חנוכה מידת ההוד, ט"ו בשבט, ט"ו באב, יסוד ומלכות. אותו דבר, כל יום יש לו פרצוף של אותו יום. כמו שלכל אדם יש מבנה, יש ראש וכתפיים וזרועות וחזה וידיים ורגליים, לכל יום יש מבנה. השלד של היום, ויש עליו התלבשות של 5 חלקים, אף גם, אור, בשר, גידים, עצמות, מוח שבעצמות. אותו דבר גם, כל יום שלנו, יש לו מבנה של 5 חלקים, 5 רבעים. השלמות של היום, שאין בו טעויות. היה טעות? יכול להיות. מיד תשובה, תיקון. לא ישנים עם הטעות, לא ישנים עם החטא. להבדיל, אדם קיבל מכה, הוא לא משאיר אותה, מטפל בה, נכון? שלא יחרטו לו את העבר הזה, חס ושלום. הוא צריך לטפל בעצמו.
אותו דבר גם במבנה הרוחני, כל יום צריך להיות יום שלם, יום שהוא לא חסר. שאין שום עבר חסר יותר באותו יום חלילה. וזה נקרא ארכות ימים, שכל ימיו שלמים. שהימים שלמים ולא חסרים. מלאים ולא חסויים. חזק מאוד. זה מבחינת אברהם מזקן בא בהם ואומר זוהר, שכל הימים שלו היו שלמים. ובאמת בכתב הארי מבואר, בשאר הליקוטים, שלכל יום שאדם חי כאן, יש לו יום כנגד בעולם הבא. אז אם הוא חי כאן 40 אלף יום, יש לו 40 אלף יום שם. אבל שיעור הימים פה ושם שונה. אלף שנים שלנו כאן, זה בחינת יום אחד למעלה. כמו שכתוב, כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. אז זה מושגים אחרים. זה ימים ארוכים וימים קצרים. אבל כמו שכאן בעולם הזה, אי אפשר בלי אכילה ושתייה. גם שם אפשר בלי אכילה ושתייה. פה אכילה ושתייה זה אוכל שלנו, שאנחנו מכירים. שם אכילה ושתייה זה לימוד תורה של האדם. רק מה שהוא למד כאן. וכן חייב להיות מחובר לתורה. שתתך כמר בן אורי שיהיה אכשר להמלא שתמחין דורה איתה. הלאה ואחי, הוא חייב את המקום הזה. אחרת חלילה ימות ברעב שם. לכן עיקר היום של האדם מתחיל איפה? בעבודת השם שלו. ולפי האיכות של עבודת השם שלו, של הבוקר שלו, של השכמה שלו, גם יראה כל היום אחר כך. זה שאמרו הראשונים בבין מחלב הארץ חלק א', אחר השחר נראה טוב היום, לפי הבוקר תדעת כל היום. אבל מי שעבודת השם שלו התחילה בשעה 2 בצהריים, אז היום שלו התחיל בשתיים בצהריים. על אותו משקל שפעם באו חסידים של רבי נחמן, ביקשו ממנו שיסביר להם מה זה שאמר זקנו בהשם טוב הקדוש, במקום שמחשבותו של אדם שם משהו נמצא. אז הוא רוצה שיסביר להם מה זה, במקום שמחשבותו של אדם שם משהו נמצא. מלא מפה. סגרו ידיים, עשרה תלמידים יחד איתו, עצם עיניים איתם, ויחד איזה ייחוד, העלה אותם למקום גבוה. הסתכלו על אדם אחד שיושב בבית מדרש, גמרא פתוחה ולומד. פתאום ראו את הראש שלו, חושב על איזה אישה במקום אחר. רואים אותו בפועל עם האישה. בשנייה שהוא חוזר לבית מדרש לסוגיה, רואים אותו בבית מדרש. זה רק מחשבה שלו. ברגע שהמחשבה הייתה עם אישה, אותו שנייה רואים אותו עם האישה. אתם רואים אותו חושב לעשות ככה וככה איזה ארונטה ולעשות לשני, רואים אותו בתוך הארונטה. כל מחשבה רואים מתורגמת למעשה בפועל. אז ממש נבהלו מזה. בדיוק אותו דבר תתרגמו גם בפן הרוחני. מתי ואיך מתחיל הימים של האדם? הזמן של עבודת השם שלו. ולפי האיכות של עבודת השם שלו, כך יהיה הברכה שלו. ומי שהוא קדוש יותר, הוא זך יותר. חלב הארץ חלק א' פרק ב' הבנו, מי שהוא קדוש ביותר, רחוק מהשנה יותר. מעולד ראשון גם ישן, בקצת מספיק. יש אדם גם ישן 8 שעות ביפק, יש אדם 3-4 שעות, ירים עליהם 20 שעות בקל. לא כי הוא בור לכסף, כי ליבו בוער להשם. אם כן יכול להוסיף במילה אחת, הרבה מזה זה גם טהרה. ככל שאדם יהיה טהור יותר, יהיה זך יותר. ויראה שזה קל יותר להגיע למקומות נפלאים יותר. כשהטהרה קצת נעדרת, אז גם הכבדות מנת חלקה, ויקונה שביטה באדם, עם הרבה הרבה משמעות. וזה לא דומה אדם לפני מקווה ואחרי מקווה. לכן גם קצת קשה בהתחלה, להתגבר כארי. תראו מה אמרו בגמרא בברכות על בניהו בן יהודה, נכון?
ודבר גזיז ידי ברדה ונחת וטבל. הם גם מוקדם באשמורת, 2 בלילה, 1 בלילה, 3. אורי המעיין קפה. קרח. נו, קרח, מה תעשה? קרח. לבר קר, מה זה קרח זה? מינוס 0, זה הרבה מינוס. לקח תוריה, שובר את הקרח, ויאללה, קופץ. היה הגאון הקדוש רבי יוסף חיים זוננפלד. בזכותו, היה רבה של ירושלים לפני כמו 100 שנה. בזכותו יש היום מושג שמירת שבת בארץ ישראל. אל תחשבו לכם. הרבה הרבה דברים ביהדות שיש היום בארץ ישראל זה בזכותו. אלמלא הוא, ספק אם היום, היום היה 10 אנשים שמורי שבת בכל ארץ ישראל. קחו זה בחשבון. הרבה מהיהדות כאן נזקפת לזכותו של הגאון הקדוש הזה. והיה ליטאי, והיה מוסר נפש על המקווה כל בוקר. אולי המקווה כמו היום החומם, מקלחות חמות, היה קר, קרח. היה מאוד מאוד קר. והיו מזהירים אותו שלא ילך. זה מסוכן לבריאות. מנחמן כותב, הדוקטור שאומר מקווה מזיק לבריאות, אין הדוקטור כלל. הוא לקח לו את הרישיון, הוא לא נחשב. אז אומרים לו זה מסוכן, דלקת ריאות, יכול למות. בסדר, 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 למחרת, 2 בלילה עוד פעם, יוסף חיים זוננפלד קופץ למים. קפה? לא נורא, שוברים את הקרח, טוב. יש מה, אדם מ-90, 93, שובר קרח. אפילו יום אחד לא נתן להפסיד. וכל מה שהתחיינו אליו, לא עלה בידם כלום. יום אחד בא אליו תלמידו הגאון הגדול, איסר זלמן מלצר, בעל אבן עזר. שאל אותו, הרב נשמעתם מאוד לנפשותיכם דאורייתא. וחי בהם אמר רחמנא ולא שימות בהם. איפה יש מצווה למסור נפש על טבילה? מה זה תרג מצוות? הרופא אומר לך לא. וזה מסוכן וגם מבוגר וגם. הרבה יתין וגמים. אמר לו, נסעתי קל וחומר בעצמי. גוי שרוצה להיות יהודי. זה 2 תנאים. מילה וטבילה. מל ולא טבל. משנה אומרת, כאילו לא מל. גוי גמור. אז מי המכה בפטיש? מי הופך אותו מגוי ליהודי? הטבילה במקווה, נכון? אז אם מקווה יכול להפוך גוי ליהודי, אז יהודי שקורא לומד תורה ומתפלל ומקיים מצוות וצדקות וחסדים ואוהב את השם וירא מהשם ודבק בהשם, מה מקווה יכול לעשות לו? באמת קבלה מהבעל שם טוב הקדוש, שמה שכל תרי"ג מצוות לא יכולים לפעול באדם, טבילה במקווה יכולה לפעול באדם. ותראו חלב הארץ ה' חלב הארץ ו'. והי, פתחנו כל העניין הזה בכללות. בחלק וב, הכנסתי את העניין של ערב שבת, חנה לשבת, שילוב של סימן רב סמך. שולחן אנחנו פוסקים עם רבנו ארי, בשפה פשוטה, וכל קשת השנה, מעגל השנה, כל התאריכים, כל ימות השנה עם הכוונות של כל יום. ואחר כך כל מיני זמנים מסוגלים וכו'. אבל אלו דברים שמרחיבים את הדעת, ומביאים את האדם לאיזושהי התבוננות מאוד מאוד ברורה. אם אדם מבין לעניין הזה, אז הוא יחכים מאוד. זה נקרא בחינת זקן. זה בחינת מזקנים מתבונה, שעדי בחינת זקן, זה בחינת עתיק, זיאק תיקוני הזקן, אז זה בא דוד המלך, התבוננות, שהוא בא על ידי השירות. שעדי פסילת העשירות שמחשיב אותה רק הקדמה והכנה, זה סוג של פסולת. נכון שאמרנו קליפה קדמה לפרת, אתם זוכרים? דיברנו משיעורים הקודמים, קליפה קדמה לפרי גם זה. העשירות הזאת זה רק קליפה לפרי להתבוננות. אין תכלית להיות עשיר, מה אתה עושה עם זה? אבל כן תכלית על ידי הרחבת הדעת להגיע להתבוננות ועמקות ומחשבה טהורה,
איפה שורש העבודה שלו והתיקון שלו. באמת שאתה מתבונן בזה, אתה מבין העניין, אתה מבין שרוב הסבל שאנחנו סובלים בעולם, זה מחוסר התבוננות נכונה שלנו, בעצמנו, באורח החיים שלנו, בנקודות הפנימיות שבתוכנו, שברגע שאנחנו נבין אותם ונפנים אותם, אנחנו פותרים את הבעיה מהשורש. אתה אפשר לדבר בזה הרבה הרבה. זה רק משפט מפתח, זה יכול לפתוח עוד 30 שיעורים בקהל רק על המשפט הזה. אופן התנהלות העולם. כל העולם של עבודת הנפש, יש המון המון סוגים של טיפולים רגשיים, כל מיני שיטות ודרכים, כולם יונקים מהנקודה הזאת. מי שהבין את זה. הכל נמצא בתוך המשפט הזה. אז ברגע שאדם מגיע לנקודה עם עצמו, משם מתחיל להשתחרר כל החיים שלו. זה הסיבה שרבי נחמן עמד על שתי תנאים. כל חסידות יש לו את התנאים של החסידות. זה רבי נחמן שתי תנאים. התבודדות בכל יום, שזה לא צריך יער, גם שישב בחדר, נקרא שיש לך שקט, ריכוז ואפס תרדות. אתה יכול להתנקות מהכל ולהיכנס. לא במחשבה, בדיבור. מי שמבין את תורת הנפש יודע שהמחשבה והדיבור זה שתי מצבים הפוכים. כשרוצים להעמיק דבר, זה במחשבה. רוצים לפרוק, זה רק בדיבור. וזה שתי מהלכים שונים לגמרי. גם הפוכים. אחד ישלים את השני, אבל... ומהנקודה הזאת מתחילים להיכנס לנקודה חדשה. הוא מתחיל להכיר וללמוד את המערכת הפנימית שלו. וממנו מתחיל להתנהל. והתנאי השני שלו זה לימוד הלכה בכל יום. ואצלו חסיד שמפספס לימוד הלכה בכל יום. עוד השעה של ההתבודדות הזאת הוא כבר לא חסיד. כל השאר זה עודף. זו בנת שתי העקרונות האלה. וזה לא רק זה. זה כל אחד בשיטה שלו. בפועל כולם מגיעים לדרך אחת להגיע לקודשי ברוך הוא השתבח שמו. וזה הסוד של דוד המלך, מזקנים התבונן, מתוך זה בא דוד המלך להתבוננות. אז הדרך להתבוננות זה העשירות מופלגה. אבל העשירות המופלגה היא לא תכלית, היא רק אמצעי להגיע להתבוננות. שמתוך זה באים לעומקים גדולים. נחשוב אותם שהגיעו לעשירות ולא באו להתבוננות. העיקר חסר להם. כמו דרך משל שיהיה לאדם איזה אוטו יקר אולי של איזה 10 מיליון שקל. רק שכחו לשים לו מנוע. זה אנדרטה. אז זה יפה שיש דבר כזה בחניה. אבל אל תקן אנדרטה כי יש לו גלגלים ורק אין לו מנוע. אז מה עשינו בו? איך נניע אותו? לא יכול לעשות כלום. הכוח של האוטו זה המנוע שלו. ודאי שיש כוח כל התפארה וכל העניינים מסביב. אבל זה לא מה שיבנה אותו. הכוח של הכלי זה המנוע שלו. חייב את השילוב של שתיהם. אז השירות זה המקיף. אבל הפנימי זה התבוננות בעמקיה של התורה הקדושה. והדרך לעמקים האלו זה דרך זה. אז כל... השירות זה בחינת הכנה והקדמה למה? להתבוננות בתורה. שנמשך לתוך ארוכות ימים שבחינת זקן, נמצא שהידי זקן, זה הסוד של הזקן, יודקים את תיקונים של הזקן, זוכים להתבוננות. טוב, עד כאן בגדול למדנו לפני שבועיים. עכשיו מפה צריך להתחיל את השיעור של היום. אז כדי לזכות לארוכות ימים, מבחינת י"ג תיקוני עתיק, שהם הסוד של להביא לעשירות לקדושה, שזה עשירות מופלגה להשפעות של בחינת תאריך, כמו הבחינה של 10 דורות הראשונים שיש שם השפעות מעל טעם ודעת, צריך ועל ידי העשירות הזאת להגיע לידי התבוננות עמוקה והמקיאה של התורה הקדושה, בשביל זה מה צריך? צריך לבוא להתבוננות גדולה, לגלות סודות הנעלמים של התורה, הדרך לזה על ידי יראת שמיים.
כי מהירת שמיים אתה מזכה למתנה וכוח, להבין ולדעת איך לא יתבזבז הזמן שלו. עכשיו נלמד שהדרך לשדרוג הזה, העצום הזה, מבחינת זהר אנפין, להריך אנפין, מבחינת העניות לעשירות, מצמצום לרוחב, אבל זה רוחב מעל טעם ודעת, זה לידי עבודה של ירד שמיים. אז בואו נראה בפנים. בחינת זקן, דהיינו להרחיב ולהאריך ימה בתוספות קדושה בכל פעם. פירוש שזוכה בכל יום למלא את ימו במעשים טובים, בעבודת השם, יותר מאשר אתמול. וכמו שאמרנו לפני שעה קלה, שעיקר ארכות ימים של האדם, היום הארוך שלו או קצר, נמדד בעבודת השם שלו. לכן אף פעם לא מתחילים יום בחומר. גם כבר קמת, אתה יודע, ראש תפוס, חייב את כוס קפה, תגיד מצוין. אני רק יעמוד 10 דקות, בתוך סידור בכוונה, יעשה ברכות השחר. אחרי הכנה, נתחיל בצורה, אחר כך את כוס קפה. תפתח בקודש. אז קודם כל נטל את הידיים. זה כבר ניצחון אחד. ברכות בכוונה. אז יאללה. אגב, תבליע את זה. החומר תפל אל הקודש. לא הקודש תפל אל החומר. ותניה פרק למד בית. יש שעושים חס ושלום גופה מעיקר ונפשם תפלה. ויש שעושים נפשם מעיקר וגופם תפל. בוא נגיד בעדינות בשפה יותר פשוטה. יש כאלו שעושים את הגוף עבד של הנשמה, וזה נכון. ויש כאלו שעושים את הנשמה עבד לגוף. אז כל הנשמה הקדושה הזאת עבד בשביל הגוף. אז זה קשה מאוד. ומכאן צריך להבין ולזכור את כל הסודו של האדם. בחינת זקן דיינו להרחיב, להאריך ימה בתוספות קדושה בכל פעם. הוא על ידי יראה. איזה יראה? יראת הרוממות. יש יראת התאה ויש יראה עילה. יש יראת העונש. שאדם יראה לעבור ציווי השם, בגלל כל מיני עניינים שיכולים להגיע מזה. זה גם יראה, אבל זה מדרגה פחותה. אית יראה, אומר הזוהר, ואית יראה. אית יראה רעה, זוהר הקדוש. יראה רעה, דיירה בגין דיחיון בנוי. למה הוא יראה מהשם? כי הוא מפחד שיקרה משהו לילדים שלו. אז על ידי שהוא קיים מצוות, אז לא יקרה להם כלום. סיפרתי פעם שלפני המון שנים הגעתי הביתה, ערב אחד, תהיו בחור ישיבה אפילו, לא התחדעתי, עוד 130 שנה. הגעתי הביתה ערב אחד, וטלפון צלצל, שעת לילה, הגשתי עניתי. יהודי, זיהיתי אותו מחיפה, היה אותו יהודי. הוא זיהה אותי מיד, והוא התחיל לבכות. כאב לי הלב, למה הוא בוכה? יש לו צרה, אולי בעיה. הוא אומר, כי אני חייב שתעזור לי. אותי בכבוד. מפתח, ספר. והשם ישים את התשובה הנכונה. ואז הוא מספר שאותו בוקר, בסביבות 4-5 בבוקר, הוא נחת מחוץ לארץ, מזה נסיעה ארוכה. עד שהוא הגיע הביתה בחיפה, 8-9 הראש עליה כבד, במקום להזדרז ולהתפלל ישר שחרית, מיד אחרי הנחיתה או אחרי שיצא, הוא התמהמה קצת, הוא אמר, אני אנוח כמה דקות, אני אקום, אני אתעשת, ואז בריכוז, עד שהוא קם ועד שהתעשת, חלף היום. יום שחורף, אמרתי לו, אז מה כואב לך? שעברת היום בלי להתפלל, בלי להניח תפילין, שזה הפסד עצום. או אתה מפחד משהו אחר. ואז הוא התחיל לבכות. זאת אומרת, תראה, לפני 9 שנים, היה לו משאית אחת. עובד בהובלות, אז היה לו חברת הובלות. עם משאית אחת, יום אחד הוא הפסיד תפילין,
אחר כך 9 חודשים לא היה לו עבודה. אז הוא קישר את זה שלא היה לו עבודה 9 חודשים, כי הוא הפסיד תפילין. עכשיו יש לו 5 משאיות, ויש לו כל משאית 2 עובדים, וגם מזכירה 11 עובדים. אז מה עכשיו 9 חודשים לא היה לו פרנסה? אז איך הוא ישלם את זה? מאיפה הוא ישלם לסקורות? ואיך הוא ישלם את הליסינג? ואיך הוא ישלם את זה? והוא מתייפח. אני אמר לכם, כמו ש... אם היית מרביץ לו מכות, לא היה בוכה ככה. אז אמרתי לו, קודם כל תירגע, לא ייצר לך עבודה, בעזרת השם, כל יהיה בסדר. אז אמרתי לו שאין קשר. ואם זה ובלי זה יהיה לו פרנסה, בעזרת השם. כי הקדוש ברוך הוא נהג בערך אפיים עם כל הבריאה, עם כל היקום. והוא מעריך ימיו של כל אדם. מוציא לשמש, מחייכת לכולם, מחממת את כולם, משפיעה לכולם, כי זה ההוראה שהיא קיבלה מהשם. בצורה כדה צריך לדעת שנשמה שלך הפסידה המון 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 שפע אלוקי, ומה שהפסידה מצווה תפילין. ואז הסברתי לו רבע שעה מה זה תפילין במהות שלהם, ומה המשמור של השורת שכינה. מה קרה לאדם הזה? יש לו קשר במוח בין תפילין לפרנסה. אז אם הוא להניח תפילין, לא יהיה לו פרנסה. יכול להיות שיש קשר, אבל זה לא מה שיגרום ויוביל למהלך. בוודאי שעל ידי שאדם יתקן עצמו מלמטה, הוא יהיה כלי להשפיע הרבה השפעות טובות מלמעלה. אבל זה לא הנקודה כאן. לכן זה נקרא הרהרה. אז אי אפשר להגיד שהוא לא הניח תפילין. הוא הניח תפילין. אבל מה חסר? הנשמה שבתפילין. חסר הנשמה שבתפילין. מאידך, יש אדם שזכה להתעלות עוד הרבה הרבה מדרגות, והרבה הרבה קומות, וכבר הוא מניח מתוך אהבת השם ויראת שמיים, שבוערת בכל ליבו, בכל ליבו ונפשו ובכל מאודו. אז פה כבר העבודה של תפילין זה כבר נעלם מכל ברכתה. אתם יודעים, אחד הכינויים של הרמב״ם זה הנשר הגדול. למה קראו לו הנשר הגדול? אתם יודעים, הרמב״ם לפני הגדולה שלו בתורה, לפני הגדולה שלו בקדושה, היה ירא השם בכל כוחו. היה ירא השם בקנה מידה שלא נתפס. העוצמה של יראת שמיים של הרמב״ם אפשר לדמיין אותה אפילו. כשהיה מניח תפילין, היה מתנתק. יום אחד באמצע תפילה, חיפשו אותו, לא מוצא אותו. הוא היה באמצע עמוד כאן בבית כנסת דרך משל, פתאום לא מוצאים אותו. חלון פתוח, אבל רואים אותו פתאום אף כמו נשר למעלה. כמו... אבל אף באוויר. אם אתה לא תפילין, כל כך היה דבק בקדושה שלהם, הם מתנתק. בוא לאלף, 2,000, 5,000, 10,000 רגל, כאילו לא, יותר ממטוס, כמו בוינג. פחדו עליו. אחר כך שהוא נחת, אמרו לו, רבנו, הבלת אותנו. אמרו, אם אני לא שולט, שאני עם התפילין, שמה שלי מנטרת. מאז פחדו עליו, שמו שתי תלמידים גיבורים, איך שהם מניח תפילין, היו צמודים אליו. רק מתחיל להתנתק, בום, מקרקעים אותו, חזיקים אותו, שתי הזרועות שלו. הופ, שומרים עליו. פחדו עליו. אחרי קראו לו נשר הגדול. אני לא מדמיין שמחר אני אראה אתכם מעופפים, זה לא יקרה. אבל נבין שיש נקודות שהן הרבה למעלה למעלה מהתפיסה שלנו. עכשיו תראו זה יפי. אז בחינת זקן, דיין להרחיב, להאריך ימיו בתוספות קדושה כל פעם. כנ"ל פירוש שזוכה בכל יום למלא את היום בתורה, מצוות, מעשים טובים, יותר מאשר אתמול, מקדים עוד כמה דקות, זוכה להוסיף עוד כמה דקות שניצאו זמן, גם באמצע היום. פתאום יש לך דקה פנויה, נצל אותה. 3 דקות זה נכס, 10 דקות זה נכס, כל שנייה זה נכס. כל שנייה זה נכס, כל מילה זה מצווה גדולה.
הוא על ידי יראה. איזה יראה? יראת הרוממות, יראה עליונה. שיראה שבא אל האדם מחמת שגדול אצלו כבוד השם, למעלה, למעלה מהמשור. ולכן יראה זו שייכת לחסד לאברהם. זה לא כמו יראת העונש, שהיא באה מהגבורות. כי יראת הרוממות היא מדרגה מאוד מאוד גבוהה מאהבת השם. שזה בחינת חסד. שיראה מביאה תוספות קדושה בכל יום ויום. שעל ידי זה נתארחין ונתרחבין הימים בבחינת יראת אדוני תוסיף ימים. שעל ידי יראה זוכה להאריך ולהרחיב את הימים, שזה בחינת תוסיף ימים. כי היראות הנפולות של העולם הזה בדאגות יתרות מקצרות ימיו של אדם. אפשר לומר זה רוב הסבל שלנו, של העולם, זה מיראות נפולות. יש, הזכרנו את זה כמה פעמים, אדמו"ר מפיאצסנה. באנו חובת התלמידים, הכשרת האברכים, בני מחשבה טובה, דרך המלך ועוד. הוא מביא שמה, שבנפש האדם, המידות נחלקות לכלים. למשל, אהבה, יש כלי של אהבה. יראה, יש כלי של יראה. דרך משל, יש לך כוס מלאה על כל גדותיה, כמו קידוש. אין מקום לעוד, נשפח החוצה. היא מלאה על כל גדותיה. אותו דבר, גם בנפש של האדם, כאשר הכלים שלו, כלומר המידות, מלאות על כל גדותיהם, בשליחות שלהם, של עבודת השם, אין מקום ליראה נפולה, כגון. אם כל הכלי של יראה מלא רק מיראת השם, אין מקום ליראה אחרת. מתי יש מקום ליראה אחרת? מתי שהוא נחסר מיראת השם. תראו, שמו לי כוס עם קפה. אבל היא לא מלאה עד למעלה, מלאה שני שליש. ברעיון נחסר מקום. אז פה אפשר למלות עוד קצת. אבל אם היה מלא עד למעלה כמו כוס קידוש, אין מקום לשים. מה המשמעות? הלכת בדרך, פתאום מתעורר לך פחד ממשהו. רומזים לך מהשמיים, שנחסר לך משהו מיראת השם. כל העבודה של מלחמה, זה יראה מלאה מהשם. מתוך יראה מלאה מהשם, אין מקום ליראה מהאויב. אבל שנחסר יראת שמיים, נכנס יראה נפולה. תחילת ניסה, אומרת הגמרא, מסכת סוטה נפילה, חלילה. רוצים לא ליפול? חייב, יראה חזקה. הנקודה של היראה היא נקודה הכי שלמה בנפש. אותו דבר אהבה. רוב העולם סובל מדאגות. אומר אבא הקדוש רבי יוראי מיכאל זכותי הגנה, למה זה דאגה? יש בה רצף של א', ג', ד', ה', חסר בבית של ביטחון. כמו שאמרו בגמרא סנהדרין קוף, דגברי גיברי קטל דוויה, גיבור שבגיבורים הורג את הדאגה. בוא נראה קצת, בוא ניכנס. קצת רזולוסי יותר עדינה. חווים עכשיו מלחמה, עדיין באמצע. פתאום שומעים מהזקה. כל אחד מבין מה זה הזקה. יש התקפה של האויב, יש טיל, או יש כך וכך, חייב להיכנס למרחב מוגן. מרחב מוגן מסיל חיים, שומר פתאים השם. כל אחד מבין את זה מצוין. מגיב אולי אחרת. יש מי שמגיב בפניקה, יש מי שמגיב בשענות, יש מי ש... איי, טיל עלה, בבונה לי לגד, נראה מפורבה, אבל זה ממש יפה. אני רואה את ההתנגשות שלו עם הכיפת ברזל, זה באמת יפה. זה מצבים קיצוניים, אתה רואה. ויש תינוק, חודשיים, שלוש, בחק של אמא שלו. הוא לא יודע כלום. תינוק לא יודע כלום. איפה הוא מונח? בחק של אמא שלו. היא תהיה בממד, היא תהיה על הגג מסתכלת על הטיל.
הוא לא יודע כלום. התינוק לא נתון שם. התינוק נתון במקום אחד של כי גמול עלי אמו, גמול עלי נפשי. אין לו כלום בעולם זולת אמא שלו. אמא שלו זה הממד שלו. אמא שלו זה מרחב מוגן שלו. אמא שלו זה החיים שלו. אמא שלו זה הכל. כל מה שיש לו זה אמא שלו. אמא שלו תהיה בפניקה, או תהיה בשמחה, אבל זה מה שיש לו. זה מה שיש לו. תראו איזה חזק זה. דגברי גיברין קטל דוויה, גמרא סנהדרין קוף עמוד ב', גיבור שבגיבורים הורג את הדאגה. אני זוכר ראיתי ילד בן 9. בן 9 שנים. והיה מתפלל איתנו אדם שתקופה קצרה לפני, הוא היה עשיר מאוד מאוד גדול. לא כושר העולם, גלגל חוזר בעולם, עבר איזשהו משבר כלכלי קשה. אבל לקח את זה ללב למקום לא טוב. תרגיל לראות אותו תמיד שמח, אני זוכר אותו כמו לפני 10 דקות. והיה תמיד אדם שמח וצוחק. יום אחד ראיתי אותו נפול. אמרתי, אולי לא מרגיש טוב. עוד יום, שבוע, שבוע וחצי, ראיתי אותו כל יום דורך. זוכר, פניתי לאבא. אמרתי, אבא, מה יש לפלוני? אמר לי, למה אתה שואל? אבא, אני רגיל לראות אותו כל יום שמח, הוא בא לשיעור שמח, יושב שמח, הוא לומד איתנו שמח. הוא עצוב. וכן, השם יעזור לו, הוא עבר איזה משבר. כתוב, איזה חוסים שהוא יהיה שמח. וממש דאגתי מהמצב שלו. הוא לא השתחרר. אבא ניסה מאוד להרים אותו, הוא לא הסתיים איתו. אחרי 3 חודשים אני ראיתי אותו על מקל. אדם בן 40, מה הקשר מקל? כאילו, איפה המקל מגיע בכלל? זרוק אותו מהחלון, מה זה? אחרי 2-3 עוד משהו, הלך. ישיר אלמנה עם יתומים, גוזלים, עד היום מסכנים תקועים בכל מיני. 40 שנה חלפו ו... ואני זוכר ביום הראשון שראיתי אותו במצב נפול, הייתי ילד, אני זוכר בן 9, אני ראיתי שהוא הולך לקבר. יום אחד אני זוכר גם אמרתי לו, פלוני, אתה לא צריך למות, אתה צריך לחיות. אמר לי, אין טעם לחיים. אמרתי לו, כסף זה לא טעם החיים. מה היה חסר לו? בוא עכשיו הבא 40 שנה, בוא נפרק, אולי בזכות זה כן נעשה איזה מקום טוב. מה היה חסר לו? מי הרג אותו? הכסף? לא, הדאגה. תודה רבה. מי הרג אותו? הוא משפט של חכמנו, כמה פצצה יש בו. דגברי גיברין קטל דוויה. גיבור שבגיבורים הורג את הדאגה. תראו כמה שהם קיפחו את חייהם, בכל מיני סיבות, מדאגה. ובאמת זה לא כלום. זה אחד המקורות הגדולים ביותר בר מינן לסרטן. לחולים הכי קשים, חסוכי מרפא. מצבים הכי קשים, שורש שלהם בדאגה. מה חסר בדאגה? האמונה והביטחון בו יתברך, שהכל ממנו. תראו, יותר מזה, תוספת עומק. רב אושר היה מסביר, זכות להגן עלינו, שכל יהודי פוגש את הקדוש ברוך הוא בכל שלב בחיים. אז יש יום ושעה שפוגשים את הקדוש ברוך הוא מתוך הצלחות. אז מאוד כיף, מאוד יפה. אבל לפעמים אדם מתרגל לפגוש את הקדוש ברוך הוא בהצלחות ובאוברטיים, במצב רוח טוב. וזה לא הולך. אז מעבירים אותו קושי מהשמיים,
ואז הוא מתחיל לחפש את הקדוש ברוך הוא, לפגוש אותו מתוך הקושי, מתוך הצרה. אומר רבי נחמן, צרה אותיות צוהר. מה זה צוהר? שום צהריים. צוהר תעשה לטובה, ישמורים חלון, ישמורים אבן טובה. מה ההבדל בין חלון לאבן טובה? אז כל אחד מבין חלון, מה הוא משקף? מה שבחוץ, אם עכשיו לילה, אז הוא לא יכול להכניס לי אור, כי לילה חושך. אבל אבן טובה, לילה כיום יאיר, ומתוכו בוקע עם אור. הצרה, תפקיד שלה, לגלות את הצוהר, את האור שבתוכנו. והאור הזה מתגלה רק על ידי נקודה אחת, שימו לב אחי, בנקודת הפגישה האישית בין האדם לבורא יתברך. לכן לפעמים אדם מגיע לרב עם קושי, יכול זה נכון, אבל יש דברים שאם הרב יעשה איתו, יכול להוציא אותו בדקה מהצרה, אבל הוא לא עושה את הטעות הכי חמורה. הרב עושה את הטעות, איזה טעות? חוסך ממנו את הפגישה עם השם. לא תמיד נכון להושיע את האדם. לפעמים אפשר בקלות למשוך לישוע, לפעמים צריך להביא אותו שהוא יהיה כלי למשוך. שלא יתפספס לו הפגישה עם הקדוש ברוך הוא. הלב נשבר ונית כאלוהים לא תבזה. חלב הארץ חלק ג' מיטב הארץ א', עיון הראשון שם. הבאנו בשמה בחילוק בין לב נשבר לעצבות. לב נשבר זה הכנעה. הכנעה זה כלי להשפעת שכינה תמיד. וזה חלק שאף פעם לא כדאי להפסיד אותו. יוצא לנו אם כן, שהיראה נפולה מהי? ישור של כל הנפילות. אבל אם אדם פותר את הנקודה של העירה נפולה מהשורש, הוא הופך להיות אלומת אור, הוא הופך להיות חפצה של שמחה. אז מה דאגה? מהעשירות? לא צריך דאגה לעשירות, כי אז הוא מתחבר לבחינה של עריך. וכבר הזכרנו לפני שבועיים בשיעור, שכל ההשפעות שיבואו מעריך, הם למעלה למעלה מתפיסה ומטעם ודעת. מה שאתה מדבר כאן במאה שקל שם זה 100 מיליארד, זה לא בר מידה, זה לא בר תפיסה בכלל. וכאמור מקודם, שאין תכלית להיות עשיר, אלא תכלית לבוא להתבוננות התורה. אבל לבוא להתבוננות לעמוקותיה של התורה אי אפשר על ידי בחינת עשירות מופלגה. וגם התכלית שכל ההתבוננות בעמוקותיה של התורה, בשביל להגיע לדבקות אמיתית בהשם יתברך. ישב איתי יהודי השבוע, אמרו לי, מה התכלית? ללמוד תורה? אמרתי לו, לא. מה? לא תכלית ללמוד תורה? זה מה שמלדים בכל הישיבות. בשביל זה הדור שלנו מלא נפילות. אז מה? תכלית להגיע לדבקות בהשם. האמצעי לכך זה על ידי לימוד תורה. דרך משל, שתי פרוסות סנדוויץ', שימים מרח שוקולד. שימים מרח שוקולד הוא מדביק את שתי הפרוסות. בוודאי שהוא גם מתאים, אבל הוא מדביק. קודשא בריך הוא מלמעלה ועם ישראל מלמטה, מי מדביק ביניהם? תורה. אומר יהושע דברי אמת, בוודאי ואין ספק שהתורה מתוקה מדבש, ואין סוף למתיקות שלה. אבל לא בשביל המתיקות שלה אנחנו לומדים, אלא בשביל להגיע לדביקות, לנקודת החיבור עם השם יתברך. וכאן נכנסים לנקודה מאוד מאוד מהותית, החילוק המהותי בין שאדם זכה להשלים את בחינת היראה שלו ליראה שלמה ולא יראה נפולה, שאז הוא זוכה למעלות מאוד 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 גדולות, לצד העבודה ממילא שבמקום הזה שמשלים את היראה, אז גם הוא לא מגיע לנקודות של יראות נפולות, של דאגות. כי מי מתווסף כאן? האמונה
האמיתית והצרופה בו יתברך שכל מאורעותיו לטובתו. תזכרו דוד המלך, זה מנגינת חיינו. כוס ישועות אשא בשם אדוני יקרא. צרה ויגון אמצא בשם אדוני יקרא. ישע שהיא בחינת כוס ישועות בשם השם יקרא. אביה ברוך הוא. צרה ויגון חלילה בשם השם אביה ברוך הוא. כי בשתם אנחנו פוגשים את השם. ואיך אדם פוגש את השם? בתוך המיצר. אז מי שזוכה לפגוש במרחב, מצוין. אם אדם לא זוכה לפגוש במרחב, על דרך נקצין קצת וישמן ישורון, אז פוגש במסור. וזה נקודה פנימית של האדם עם הבורא יתברך. אז תגידו לי עכשיו שזה לא עונה לכם על 700 שאלות. זה מסדר את החיים. כי אדם מבין שבנקודה הזאת נמצאת הצומת של החיים שלו. אבל יראת השם ופחד מהדר גאונו יתברך מעריך ומרחיב ימיו של אדם וכל יום ויום ארוך והרחב אצלו בדבקות השם יתברך. שנותיו ארוכים כמו דור ודור. וכאן מגלים עוד נדבך נוסף של עומק. שיש מי שימיו ארוכים. דיברנו על זה בשיעור קודם, ויש מי שימיו קצרים. אז האורך של הימים יבוא לידי ביטוי בכמה מישורים. קודם כל בהספק. בית, מה שמקודם התחדש לפני שעה, שהיום מתחיל לא ממתי שאדם קם, ממתי שהוא התחיל את עבודת השם שלו. אז מי שהתחיל את עבודת השם שלו בשלוש בבוקר, היום שהוא התחיל בשלוש בבוקר. אבל מי שקם מהמיטה ישר לעבודה, והוא התחיל את עבודת השם שלו בחמש בצהריים, בזה בכנסת, בזה מנחה, אז יום שלא התחיל בחמש בצהריים, יקרא יום קצר. ויש מי שהיום שלא ארוך. באמת שאני משחזר עם עצמי, אני זוכר שהיה אחד מהנהגות של אבא עליו ושלום הרב, וזה ממש ברמה של עשרות שנים, יום יום, יום יום יום. כמו שכל יום מניחים תפילין ברמה הזאת, אני זוכר את זה עשרות שנים, כל יום, הוא היה סופר שעות בעבודת השם. אם מגיעים לשמונה בבוקר לתשע, הם מסתכל בשעון, השתבר שמו כבר, שש שעות בעבודת השם, שמונה שעות בעבודת השם, שבע שעות. הם מגיע 11 בבוקר, הם מסתכל בשעון, כל פעם שהם מסתכל בשעון, אז כמה שעות אנחנו, כבר נענר 10 שעות, כבר 12 שעות, 11 שעות, הוא היה סופר שעות. זה נקרא ימים ארוכים. מלא גם האספק שלו היה בהתאם. וזה נקרא רחבת הימים. עכשיו, ימים קצרים, תזכרו מבחינה של זעיר אנפין. ימים ארוכים מבחינת של עריך אנפין. אתם זוכרים את השיעור לפני שבועיים, לפני חודש, כל הארבע שיעורים האלו? שיש שתי מהלכים של השפעות. יש מהלך של השפעות ללא גבול, זה מבחינת עריך, ויש בחינה של צמצום, כמו שחיים בעולם היום, צמצום על גבי צמצום, שזה בחינת זהר. כל מקטן. מה המשל שהבאתי לכם לפני שבועיים, בוא נראה אם אתם זוכרים. נו, אני לא אביך אתכם. הבאתי לכם משל, מרצדס חדש, וגם צעצוע, נכון? אז יכול להיות שמרצדס צעצוע ממש נאמן למקור, ממש מדויק. אבל זה עולה 180 שקל, וזה עולה 1.5 מיליון שקל. הם נראים בדיוק אותו דבר. רק זה גודל כף יד וזה ספינה, נכון? אז כל אחד הבין את זה מצוין. בדיוק כך. אז האדם בהנהגה שלו יוצא שהוא מחבר את עצמו או לבחינה של הצעצוע. זה גם מרצדס. מקורי, הכל טוב. אבל צעצוע. או לאמיתי, להעריך, להשפעות בהתאם. אבל יראת השם ופחד מהדר גאונו יתברך מעריך ומרחיב ימיו של האדם בכל יום ביום ארוך והרחב אצלו בדבקות השם יתברך. אז הוא התחיל את היום מוקדם בעבודת השם. אז גם שהוא התעסק עם ענייני אלמה כמו פרנסה ואישה וילדים וענייני הבית, זה אגב.
זה נלווה, זה חלק מעבודת השם שלו. לכן האדם הזה שנותיו ארוכים כמו דור ודור, כל יום שלו כמו דור של אחרים. כמו שאומר דוד המלך בתהילים סמך א', נתת הירושה תראה שמך, ימים על ימי מלך תוסי שנותיו כמו דור ודור. אז הם חוץ משיר לא עשו מזה כלום. אבל רבי נחמן הקדוש עושה מזה תורה שלמה, נתת הירושה תראה שמך. עיקר הירושה שלנו בעולם זה יראת שמיים, שזה עיקר מי שיהפוך את האדם מבחינת זהר להאריך בסוג ההשפעות העצומות כמו שנלמד. היינו על ידי מידת היראה יש תוספות ימים כמו דור ודור, כל יום כמו דור. לכן יש יום שהוא ארוך. על איזה יום נאמר ביקום שהוא יהיה יום ארוך מאוד? יום הגאולה, יפה מאוד, חזק וברוך, שנזכה לו בקרוב ממש. כתוב בספר חסד לאברהם, אז אולי בנערות זה למד עם אבא ימות המשיח, באותו יום שהתגלה מלך המשיח אומר הרב יהיה הרבה דברים בעולם, אותו יום יחיו המתים, באותו הם התקבצו גלויות. זה לא עוד 100 אנשים. פתאום תראה צומחים בארץ עוד איזה 200 מיליארד בני אדם. זה לא מספרים נתפסים. תגיד איפה יעמדו בכלל. אז כתוב בקהלת רבה בפתיחה כמה שיצאו לגלות התקפלה הארץ תחתיהם. אבל שיחזרו מהגלות יפתח חזרה. על דרך שאמרו בגיטין נונזיין שהיה סביב ירושלים, לדרום, למזרח ולמערב, היה הר המלך, זה היה חבל ארץ מצד אחד של ירושלים, והיה ביתר. בביתר לבד, היה 400, זה הפתעה איפה, יובל. היה בביתר לבד 400 בתי כנסיות, הכוונה 400 תלמודי תורה. שבכל תלמוד תורה היה 400 כיתות, ובכל כיתה היה 400 תלמידים. אז עשו רק שנות הילדות, כמה נמצאים יותר מתורה? נגיד גיל 5-6, נגיד עד גיל 18, נגיד בין 18 לחופה, נגיד. אז זה רק בנים, בנות לא היו לומדות עדיין. תעשו 400, כפול 400, כפול 400, אולי 160. לא, חסר לך משהו. 400 כפול 400, בשלישית. אוקיי, אז רק זה לבד. ואחר כך היה 60 ריבוע עירות לינאי המלך בהר המלך. אז הליטאים אומרים בישיבות דרך גוזמה נקת וזהו, כל מה שלא מסתדר למסכת גוזמה וזהו, מקפלים את זה וזהו, שם סוגרים. במקום להגיד חתנו, אבינו ולהזיל דמעה, לזכות להבין, אומרים גוזמה וזהו. אבל זה לא נכון, מי שלמד קבלה יודע שזה לא נכון. זה כיפשוט או נקת. וזה רק דוגמית למה שיקרה כאן בארץ ישראל בימות המשיח. זה עכשיו לאלתר. זאת שמזכה עוד השנה, כולנו חיים ונושמים תוך שמחה והרחבת הדעת. ואז נוכל לבוא לתבונותיה של התורה. נגמר הצמצום, זהו. תכף נעשה לו הזכרה. הזכרה גדולה נעשה לו. זה ימי פאר. תחת אפר השתבח שמותו, היפוך התוון. ובהר המלך היה 60 ריבוע עירות, 600 אלף עירות, שבכל העירה היה 60 ריבוע, חוץ משלוש עירות שהיה בהם כפליים יוצאי מצרים, כלומר 1,200,000. יצא לנו 360, נכון? מיליארד? נקודה 1,800,000, אם אני מבין נכון. תראו כל החשבון מחלה בארץ, הבאתי את זה בחלק זין, פרק י' ב' ענף א', תחת הכותרת, ארץ ישראל רחבת ידיים, לקבל רבבות יושביה משהו כזה.
בכל אופן, מה העניין? שעם ישראל עשו רצונו של מקום היה ברכה כל כך, שיהיו כל כך הרבה אנשים, וגם חיו בכבוד גדול, שם המחשנו דוגמאות של עושר ברחבה שהיה להם. זה הבחינה שהיה אצל שלמה המלך. ויש יהודה וישראל לבטח, השתחת גפנו, השתחת עינתו. ותחשבו שכל המיליונים שהיה, כל אדם היה חצר, לא ידעו מה זה רבי קומות, מי ידע מה זה רבי קומות? שולחן ערוך כותב בכנסת, הבניין הכי גבוה בעיר צריך להיות בית כנסת. איזה בכנסת היום הכי גבוה בעיר? אולי זה יהיה הכי גבוה בעיר, אולי. של המאיר לארץ. אבל ככה מי, איזה יש? תחשוב כל אחד אלו גם שטח אדמה, כי הוא רבה מתפרנסים בחקלאות, ממש מגדלים אחרי הבית. והיו מחלקים את היבול שלהם לשלוש. שליש היו מוכרים, וזה הכסף המזומן שלהם כל השנה. שתבינו כמה צריכים לעשות כסף. שליש היו מאחסנים ואוכלים מזה. שליש מחליפים. נגיד אתה יש לך תפוח אדמה, אז אתה מחליף עם כל היישוב. הוא יש לו בצל, ויש לו גזר, ויש לו גמבה. שלוש תחת שלוש, ארבע תחת חמש, שתיים תחת. אז לכולם היה מאה קולך, כל אחד מגדל מוצר או שתיים, ומחליפים. אז שליש החלפות, שליש החסנה, שמזה אוכלים כל השנה, ושליש מחירה. אז צריך שטח כזה מספיק גדול, גם לזריעה ולקצירה ולחרישה ולעיבוד, וגם להחסנה. איפה המקום? היה ברכה בארץ. אבל ברגע שחטאנו, אבינו, פשענו ליוצרנו, בורנו ברוך ובור שמו, הסתלקה הברכה, נתקפלה האדמה, ונסתלקה הברכה. אותם שיבוא משיח, תיפתח חזרה. יהיה יום מלא צחוק, מלא שמחה, למה? תראה, 30 אנשים עומדים אחד ליד השני, כפילים. וזה מעשה 30 דורות. וכל אחד יזהה את כל האבות שלו, עד השבט שלו. ברגע, פתאום אתה רואה את סבא של האבא שלך, לפני 4 דורות, ולפני 12 דורות, ו-30 דורות, ואתה מתחיל להרכיב הרבה הרבה דורות, ואתה מבין כל אחד איפה חי, באיזה עולם, באיזה מדינה, באיזה שנים, איך קראו לו. פתאום אתה מזהה את כל ההיסטוריה שלו. אם היה קטיעה, איפה היה קטיעה, ואיפה היה חזרה למסלול. מבינים מה זה? התמלא היום צחוק. התמלא העולם צחוק. חייל נהרג במלחמה. בישי גרישה מעוברת. עברו 70 שנה. הוא נהרג בן 20. 70 שנה נולד הילד הזה. הילד בן 70 עכשיו. גדל בלי אבא. פתאום יום אחד הוא פוגש את אבא שלו. הוא קם בתחייה כמו שהוא נהרג, גיל 20. אז אבא שלו בן 20 והוא בן 70, והוא מקיים כיבוד הורים דאורייתא. התמלא העולם צחוק. כל מיני הקצנות יקרו בעולם. וזה נקרא יום ארוך. אבל יש מי שכל יום שלו, גם עכשיו בשיא הגלות, זה מבחינת גאולה, זה מבחינת יום ארוך. ומי גורם לאדם לעלות מימים קצרים לימים ארוכים? יראת שמיים. אבל לא יראה שקוראים בעולם יראת שמיים. יראה אמיתית. וזה בחינת יראת אדוני אוצרו. כי עיקר אוצרו ועשירותו של האדם הוא על ידי יראת השם. ועל ידי יראת השם זוכה להון רב. הון. הון בהי. הון באלף זה כוח. אבל הון זה בהי זה ממון. שמביא את האדם, העשירות המופלגה הזאת, הגשמית, מביא את האדם, להתבוננות באוצרות וגנזי התורה. זה נקרא בקבלה בגנזי הדמלכה. ויש מי שזוכה שנותנים לו להיכנס בגנזי הדמלכה, שמזכנו. לתור ולחפש באוצרות המלך. כמו שאמרו חכמינו הקדושים מברכות למד ג' הקדוש ברוך הוא בבית גנזיו ולאוצר.
של יראת שמיים, שנאמר יראת אדוני היוצרו, וכן אמרו בשבת למד א', יש לנו סוגיה שלמה על זה בחלב הארץ, יפה יפה. והיה אמונת איתך, חוסן ישועות חומות ודעת, יראת אדוני היוצרו, אם לומד תורה ויש לו יראת שמיים טוב, ואם לאו נדמה למי שיש לו מפתורות פנימיות, אבל מפתורות חיצוניות אין לו. היי עיל, שם הגמרא אומרת, מכריז רבה. זה גמרא השבת, למד א'. מכריז רבה. ואי למד דלית לדרת, ותרא לדרת עביד. עשו מבצע ברב בריח. דלתות מעוצבות, מדוגמות, מיוחמות. פתאום כל המדינה החליפו דלתות. כולם באים עם 10, 20, 30, 50, 100 אלף שקל, כל אחד בשיגעון, ג'ננה שלא מחליף דלת. גם אני, גם אני. קינה של שטות. כל העולם מחליף דלת. עוד אחד, עם כל העולם, בא גם להזמין דלת. כמה זה? בחר דלת, סוף העולם. אמרו לו 170 אלף. מה יש בה? עשה 170 אלף. טוב, מידות. צריך לשלוח איש לשטח. מה כתובת שלך? איפה אתה גר? אין לו בית. מה? אין לך בית, אין לך בית ואתה קונה דלת ב-170 אלף שקל. למה קנית? למה קניתי? כי כולם קונים. איפה נתקין אותה בכביש? איפה נתקין את הדלת הזאת? נראה טיפש, אה? אומרת גם, מה חריז רבה? רבה חודש הצועק, ואי, אוי. למען דלת לדעת, אין לו בית, אבל תרע לדעת, עביד, שער לבית עושה. מי שאין בו יראת שמיים, אין לו דירה, אין לו כלי. אבל דלת הוא כן שם, הוא לומד תורה. התורה הזאת לאיפה תיכנס, אין לה כלי. זה הסיבה, וזה תשובה גם. איך ייתכן שתמצא בחור שלומד הרבה שעות תורה ופתאום עושה עבירות כל כך חמורות? אם כל התורה זה שמותיו יתברך והוא דבק בו יתברך, וכל השעות של לימוד בעסק התורה הוא ימצא בלעת קודש יש קודש, הוא נפל לתאוות רעות. איך ייתכן בכלל? מאיך יתהיתי? דרך משל, בואו נדבר אתכם. אוכל וכסף מבינים מצוין. ישבנו עכשיו בסעודה, גם נגיד לא אכלנו יומיים. ערכו לפנינו, זה 40 סוגי סלטים, 5 סוגי לחמים, אחד יותר מגרם מהשני. אחר כך 8 סוגי דגים, אחד יותר מעניין מהשני. בחיים לא אכלת ברמה הזאת. כבר זזו לך שתי כפתורים, פתאום באים לך איזה בשרים, משהו מגלגול של שלום המלך. אתה לא יודע איך עושים את זה. אבל אתה לא יכול לפצוח על כלום. כמו ההוא בגמרא, שיטין צאי, באינה, אמרנו, כד נפיק נמי במערה והסבהנה. הוא יצא מהבית צבע. מה גרם לו צבע? זו שאלה גדולה, אבל בוא, כמה אכל, לא יודע. ואחרי, והאינה אלה במורבה לבית של הרב, יושב לפניו עוד איזה תפשיל. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד. ובעין הביאו לו 60 סוגי תבשילים. ובסוף ה-60 הצליק ידר. זה משהו. כנראה הרבה יותר מתקדם מהאנטריקוט. אומר, בעין המייקה צער בטר. כמעט אכלתי את הצלחת. אה? רב חלבסי משכיח. אבל בואו, תראו לעצמכם. אתם מגיעים לאכול 300 גרם, אכלתם 4 קילות, אתם לא יודעים איפה מכניסים את זה. נוזל לכם מהאוזניים. פתאום מישהו מביא לכם עכשיו תה עם ביסקוויטים, שפטי בר. איפה זה עובר? יש לי איזה מקום? זה זר עכשיו, זה לא קשור עכשיו, כאילו עכשיו אתה מביא יומיים מתוששות. אותו דבר. מי שאין לו כלים. וישר לו מתורה, שהופך את זה בקרקע. אחד בעצמה. לקח בקבוק כל הקר, אם זו כוס יפה, טוב.
אבל תאר לך יש לו מחלית, כמו של צהל כזה, כמו של הדלק, של קוקה קולה, עכשיו היא מלא את זה בכוס חד פעמי, תפתח את הזרמו כזה, כוס תיקרה בשנייה, יש פריצת שמה, זה זרנוק של 200 מטר, זה לא... אם הוא ישתה ישר, הוא הורג את עצמו ברגע, זה בידוע רגע, עדיף לפני כן קריאה שמה, יותר בטוח. למה? זה לחץ שקורה הכל מבפנים, זהו, נגמר. הוא לא יכול לעמוד בזה. צריך כלים. יראת שמיים זה הכלי. שיש יראה, יש מקום לתורה. זה עניין שאין לו לקדוש ברוך הוא, אלא יראת שמיים, יראת אדוני יוצרו. יראת אדוני יוצרו, וכן אמרו בשבת, והיה אמונה תיתך חוסן ישועות, חוכמות ודעת. אז שם הגמרא דורשת, אתם כבר מכירים זה, גמרא השבת. אמונה סדר זרעים. למה נקרא אמונה? שזורע מאמין בחיי העולמים. ככה איתך עת וזמן למועד, וכן דורות כל השישה סדרים על הפסוק הזה. אפילו אחי יראת השם ואוצרו היא. אם אדם זכה ליראת שמיים אשריו, אם לא, עכשיו צירף הצורף. אם לא מטורף שלו יראת שמיים, טוב, אם לא מדמה למי שיש לו מפתחות פנימיות, אבל מפתחות חיצוניות אין לו. יש לו מפתחות של הכספות במרתפים. כנס כך מה שאתה רוצה. אבל 4-5 דלתות חיצוניות אין לו. זה תיכנס לבניין. מאיפה תיכנס? איך תראה את הירידה למדרגות למטה? אין לך מפתחות. כי בלי יראת שמיים אין לו צער לשמוע בתוכו את תורתו. שם הבאנו במקומו בחלב הארץ, שיראת שמיים זה בחינת קו חומטון. חלק ב' יש לנו בזה. גם בהמשך שלנו קרח שגם על זה בלי אנדר. פרק יפה יפה של יראת שמיים, אבל גם לפני כן יש. זה כמו עכשיו סוף שנה, אז תורה כל עסק יש לו איזה כמה ימים של ספירת מלאי. למה עושים ספירת מלאי? מה התועלת יש לזה? לדעת איפה אנחנו עומדים. ספירה חייבת להיות מדויקת. גם כמה ימים לא נמכור כלום, לא נורא. חייב לנהל עסק ישר, אחרת עסק לא יכול להצליח. מחקרים מראים ש-90% מהחברות שקמות נופלות. 10% מתקיימות ומצליחות. 90% נופלים איפה? בניהול לא תקין. אי אפשר להתפזר לכמה מקומות, בסוף נשארים בלי כלום. זה גם ככה בעבודת השם. עסק טוב, סוגר יום, לא בלקוחות. הלכו לקוחות, מצוין, סגור עליך את החנות, תעשה עכשיו ריסט. מה עשינו מהבוקר? מה מחרנו? כמה? איזה סחורות יצאו? מה נתקע? מה נכנס? מה עומד? מה צריך לעשות מחר? מבצע לחסל, לשחרר. סחורה לא עומדת. הכל בתנועה, הכל גלגל זז. אז הוא יכול להצליח. אבל אם הוא לא עושה את החשבון, אז אף פעם לא יכול להצליח. אותו דבר, חומר משמר של יהודי, זה הדקות של החשבון נפש שלו. של הדרגות של יראת שמיים שלו. ושאין לו את החשבון נפש הזה, אין לו את הדבר המקיים, אין לו את הדבר המעמיד. זה הנקודה של יראת שמיים. כי בלי יראת שמיים, אין לו צער לשמוע בתוכו את תורתו. מבחינת עשה כאוצר, זה גמרא, ברכות סמך א', נאמר עשי לחווה. כמו שכתוב, ויבן אדוני אלוהים את הצלע, ואמרו חכמינו הקדושים בגמרא ברכות סמך א', מלמד שבנה הקדוש ברוך הוא לחווה כבניין נוצר. הגמרא אומרת, מה זה האוצר? מה האוצר זה קצר מלמעלה ורחב מלמטה, כדי לקבל את הפירות, הפישה קצרה מלמעלה ורחבה מלמטה, כדי לקבל את הוולה. כי דבר שהוא קצר, הדבר שהוא קצר מלמעלה ורחב מלמטה, הוא בחינת אוצר, וזה בחינת אריכות ימים. כי התחילת הימים, הכניסה של הכלי הוא קצר. אחר כך מתרחבים והולכים תוספות קדושה על ידי היראה. בזירת אדמה היא אוצר, שעל ידי היראה, שדמה לאוצר, כי איך האוצר בנוי ככה? כמו משולש, רחב למטה וצר למעלה. ככה שמבנת האישה, למה הוא בנה אותה ככה? שתחזיק את הוולה טוב. שלא תתעייף בדרך, תוכל לשאת כל המסעות האלו. אתה מחזיק שקית חלב 3 דקות, כבר אתה קצר רוח. מחזיקה את העובר 9 חודשים.
מה זה קל, ואחר כך גם לגדל אותו, ולהניק אותו, ולהכיל אותו, ולשאת אותו. וזה נקודה כבדה מאוד. אז איך השם עשה את זה? כי הטבע של אוצר, שהוא רחב מלמטה, לקבל את הפירות, וצר מלמעלה. ככה גם היום של האדם מתחיל קצר, מתחיל רק קצת לימוד, קצת זה, כמו נער שלו עוד חלש, עוד לא התחמם המנוע שלו, אבל הוא מתחיל עוד קצת תורה, עוד קצת תפילה, עוד כמה מצוות, כמה זה, כמה זה, כמה זה, מגדיל, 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 כמו הצער, הוא מתחיל לכנוס בתוכו הרבה, הוא מסיים למטה, רחב וארוך, ככה גם הימים של האדם מתחיל קצר, גם היום מתחיל קצר, יכול לסיים ארוך, בכל יום מוסיף תוספות קדושה יותר מאתמול, ואז הימים הם מוצר, מבחינת העשירות, כמו אצל אברהם אבינו, שעד האריכות ימים, זכה לעשירות לקדושה. לכן אברהם מתחיל, אני מרוד. רשי אומר שם, וילך למסע, אומר רשי לשלם הקפותיו. מסכן הלך בדרך, בהלוך, לא היה לו פת לחם. היה מלווה, היה לווה ואוכל מסכן. איזה קושי היה לו. לווה ואוכל, אברהם אבינו. בסוף אב המון גויים, היה מלך על כל העולם בסוף. היה לו כסף יותר מכל כדור הארץ. מכל הדברים האלה אתה לומד, שהרדיפה העיוורת אחרי כסף, זהו טעות אופטית הכי גדולה בחיים. זה כמו פוטו מורגנה. מכירים זה? אתה הולך בדרך, השם עשה נס, תמיד תראה קילומטר שתיים נראה לך כמו שלולית. למה שההולכים לא התעייפו, לא התייאשו. תכף יש מים. מגיע אחרי שתי קילומטר, לא מוצא שלולית. אופלה, תכף תהיין, תכף שם. הוא מדמיין שתכף הוא מגיע לזה ואף פעם לא מגיע לזה. כי אם זה נהיה תכלית, זה פספוס של הכל. המטרה שלנו, מטרת המטרות, זה לדוב כבו. הדרך לדוב כבו, על ידי התורה. והכלי לתורה, זה יראה. ועל ידי זה הרחבת הימים. זה סדר השתלשלות יפה. יפה מאוד. נמצא שזוכין על ידי היראה לארכות ימים שהם מבחינת זקן, מבחינת תיקוני עתיק. שהידי היראה שומרת מההפך של העשירות, דיינו עניות. שבא ידי בחינה עד שקרחן והבל היופי. כתחילת הימים הם קצרים כי נדמה לאדם בתחילת היום שלא הצליח לעבוד את השם ביום הזה. כי הוא לחוץ והוא תקוע וגם... גם הרבה פעמים נכנס כאן המקום הזה בזמן של הקצר, זה כינוי לימים ולשעות שאדם נמצא במוחין דקטנות. לכל אדם יש שעות של קטנות ושעות של גדלות. שעות שהוא נמצא במוחין דקטנות, אני רואה לו שהוא להצליח, ומנבל לעצמו כל מיני דפוסים שחורים ולא נכונים. אבל כשאדם עולה למקום של גדלות, אז הוא... כמו אחד שנסע בכביש של המושב, שהוא צר ומצומצם, ודו סיטרי, ואחד נוסע בכביש של 8 נתיבים לכל צד. זה רחב, תיסע כמה שתיסע יש ברכה. יש מקום להכל, ככה זה. וכך מתרחבים והולכים תוספות קדושה על ידי עירה. נמצא שזוכים על ידי עירה לאריכות ימים, הנה להאריך כל יום ויום תוספות קדושה ותארה, שמבחינת זקן. כי זו זקנה אמיתית, מבחינת תיקון העתיק, שעל ידי זה זוכים לעשירות, כמובן בזוהר. זוהר ויקרא קפה. שכל השפע והמזון והעשירות בא מעתיק הקדישה. זה אתם זוכרים דיברנו על זה, ששורש החוכמה בעושר בתנקודה. גבורה דעתיק. שם שורש החוכמה. בתנקודה היא עצמה גם שורש העושר. עכשיו יגלה לנו רבי נחמן את פנימיות העניין למה יראת שמיים מביאה לאדם עשירות ומצילה אותה מעניות. אבל בואו נעצור, נראה לי מספיק לכם, הכלים שלכם עד למעלה. זה נשמור לכם לשבוע הבא. אני יכול להמשיך כאן עוד חצי לילה, אבל נראה לי שאתם תשמרו את מה שקיבלתם. כי היראה, הנה. אז בואו נסיק מסקנות. למדנו שיש חלקים בתורה כדי להגיע אליהם, חייב להיות לפני כן עשיר מופלג. אבל העשיר לא בקנה מידה רגיל, אלא בקנה מידה שלא נתפס.
כמו הבחינה שהסגרנו בהתחלה, של העריך, שזה בחינה מאוד מאוד גבוהה, לצד המשמעות של אחרים שלא זכו לשם, אז הם נמצאים במקום הרבה יותר נמוך, שזה רנפין, זה הכל בצמצום. והדרך להגיע לעשירות, נכון? אמרנו שזה ימים ארוכים וימים קצרים. אז מה זה ימים ארוכים? איך מתחילים את היום? ואורך היום של האדם נמדד לפי מתי הוא מתחיל את עבודת השם שלו. אז מתי הוא מתחיל את החיבור שלו? אם כי שגם הנפש של האדם מגיבה בהתאם לעבודת השם. זה לא דומה יהודי לפני הנחת תפילין ליהודי אחרי הנחת תפילין. זה לא דומה יהודי לפני מקווה לאחרי מקווה. זה לא דומה לפני תפילה לאחרי תפילה. יש לזה גם הרבה מהלכים להסביר את זה גם בפנימיות. גם בתורת הנפש, הרבה הרבה. יש הרבה מערכים שמשתנים באדם מן הקצה לקצה, בעצם הנחת תפילין, ובעצם פעולות פשוטות שהוא עושה. ושזה נעשה, אגב, משך היום, זה מאיר בו מאוד. ופי אלף אלפי אלפים זה יהיה כאשר זה יפתח את היום. ואיך עולים לבחינה של עריך? על ידי יראה. ויראה, יראה שתהיה יראה שלמה. ולא יראה נפולה. כאן הבנו את הגמרא בסנהדרין, נכון? שגיבור שבגיבורים כותלת הדאגה. יום אחד בא אליי מישהו, איזה זמן? בא לי דפיקות בדלת בשתיים, שתיים וחצי בלילה, מבוהל. עשי חשבון, הגעתי מקודם הביתה, נגיד איזה שעה, שתיים וחצי בלילה, מה קרה כאילו? אם מישהו חולה גוסס למובילה, יש אמבולנס. מה יכול להיות? משהו דחוף דחוף, כאילו מה? מי נפל מקומה שלישית? מה נפשך? אם כן, אז נתן. מה ואחד יותר קצר, למה צריך להגיע אליי? ואיזה מכתב? אמרתי, מה בעלה בשתיים? עכשיו שעות שעוסקים בתורה, שעות של תוכן, שעות של חיים, לא שעות של מיטה. באמת מה היה שם הסיפור? לא סכנה, מה זה סכנה? פיקוח נפש, איזה פיקוח נפש? שורה תחתונה אחרי כל הבועה של הרוח, התחלף המנכ״ל, וכבר ארבע פעמים הוא עבר במסדרון והוא לא חייך לו. אז הוא הסביר שהוא לא אוהב אותו, הוא כבר שונא אותו, והוא חושב לצמצם אותו ולפטר אותו. הוא בוכה, ואם הוא יפטר אותו, מאיפה הוא לפרנסה? אז מה יהיה עם המשכנתה? אז יוציאו אותו מהבית. כי הוא לא שילם משכנתה, יוציאו אותו מהבית. אז מה, הוא ישן ברחוב? אז הוא בא אליי עכשיו בבעלה, שהוא עומד לצאת מהבית, עומדים להוציא אותו מהבית, והוא הולך להיזרק לרחוב, אז מה נעשה? זה פחד, עכשיו הוא ישן ברחוב, אז באמת יכולים לבוא כלבים וחתולים, ולנשוך אותו ולהזיק לו. אז זה ממש מפחיד. נראה לכם מצחיק, אה? שני שליש כדור הארץ נמצאים בסרט הזה בלי להרגיש. אתם יודעים את זה? כשמתן התעשה את הישמע בשנייה לקלוט את האיש, לעשות אותה, את הפרסה של החיים שלו בשלוח אותה. אבל אחריו את האמת מאז, אני נועל את השער. לא צריך משוגעים. מה נפשך? מי שמשוגע? לא צריך אותי. אם חולה, לא צריך אותי. אבל תראו איפה הוא חי, ואתם יודעים כמה קיום הוא בעולם? אל תתבלבלו, אולי 60% באוכלוסייה נגועים עם יותר עם פחות. מי שמבין את זה, כל התפיסה לחיים אחרת. לא שמעתם להיות שענן. מסיעה מרץ רק במקום הנכון. זמן של תפילה זה קודש. מה, זמן שאתה עם אשתך זה חול? מה פתאום, זה קודש קודש אימא.
כל המהות שלנו בעולם זה לגלות את השם בעולם. כל אחד בכלים שלו, באמצעים ובאפשרויות שהשם נתן לו. אלא שלפעמים אדם זוכה לפגוש את הקדוש ברוך הוא מתוך הרחבה, ולפעמים מתוך צמצום. ולפעמים שהרחב לנו אנחנו קצת שוכחים אותו. זה שמה, שכחת אותי בו דקה, יצמצם לך משהו? פתאום אתה מיד נזכר. מי שחכם אז מה הוא עושה? אז כל הזמן רק עם אבא. בשיא הפשטות, פשוט כל הזמן, כל תנועה של יהודי זה תורה, כל תנועה שלו זה קודש. אך לא תמיד נכון להושיע את האדם. צריך לעזור לו להתחבר בינו לבין השם. הזיווג שלך זה ממנו, הפרנסה שלך זה ממנו, החיים שלך זה ממנו, הבריאות שלך זה ממנו, ההשפעה הזו וזו זה ממנו. וזה העבודה שלנו. שבוע הבא נעלה קומה. נתחיל לתרגם את זה בעולם הפנימי שלנו, בעזרת השם. יהיה הכל נחת רוח ליצרנו, אמן כן ירצן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.